הולך לצהוב, הולך לצהוב. עושים שיפטינג ימינה. יש אחד פה בירוק. הם ירדו צהוב, הם ירדו לכיוון צהוב ירוק. הנה הוא, חשוף. ירד. אחד ירד, אחד ירד, בירוק. כן, אבל יש שם עוד אחד. לא, בירוק יש אחד לדעת. הוא מאחורי הסלם, מישהו מרים אותו. מישהו בא איתי? כן, יש פה אחד. לא, בירוק יש אחד, סגי. לא, יש עוד אחד בעומק, עוד אחד בעומק. הוא יותר רחוק, הוא שם, בירוק חדש. ירוק חדש, מימין לו? ירד לכביש, ירד לכביש. טוב, טוב, טוב. הוא לא ירד לכביש, הוא שם, בסלע צריך. יש אחד בכביש. אוקיי. עוד אחד פה מימין. אני לא מאמין לך, מורי. בסלע. יש אחד משמאל, אני לא יכול, אני לא יכול. יש אחד משמאל גם. בסדר. שאוקי, אתה רואה את הרום משמאל או שאתה מרים את אופיר? אני מוגן אבל בנוק שני. רוצה להגיע ל... מתו. קיבלתי אסיסט. גם אני? רגע, מי צריך להרים?